don't. יום רביעי בבוקר יצאנו מתל אביב עם הרכבים לכיוון פרדס חנה, בנימינה. השארנו שם את הרכבים, עלינו על רכבת והגענו למרכזית חיפה, ועכשיו אנחנו בעיקרון במגמת רכיבה לכיוון בנימינה בחזרה. הייתה לנו טעות ברכבת, ירדנו לפני הזמן, עלה לנו בערך בשעה עיכוב, איזה בסה. זהו, ממשיכים, מתחילים לצאת מחיפה כרגע. רואים? הופה, יורדת. חשבת מה שכדאי שתהיה לפניי. תסתכל, איזה יופי. A35 NN 135246. כאילו, יש איזה אבולוציה. זה פאביו. זה פאביו. פאביו היה נכנס לרוורס. פאביו. לא הבא מדלג מאי לאי. בוקר יום חמישי, אנחנו נמצאים בצימר של מנסור, ככה זה נראה. חמישי בעצם. זה כל היום ככה. מה? כל היום יהיה ככה. ככה? 15.5%? כל היום. תמר, אני לא יודע אם זה מספיק, הקפה טוב. זה עצרתי, למרות שסבלתי שם כל רגע. תראי לאן הגיע כבר. יש לך ירידה, היה תתני. ישר, אחריו. מי זאת, רחלי? מאחוריך? כן. היי רחלי, ירון, אם את זוכרת אותי. מי? ירון. לא משנה. ממודיעין? רחב אבי מור. נכון, איזה זיכרון, כל הכבוד. תראי, נשים בגילך, לילך. 20% מהאנשים בגילך לא עושות את הדברים שאת עושה. אז את במצב מצוין. את באחוזון ה-21. לילכי. רגע, באתם התחלנו פה. חיפה? איך הגעתם? כל אחד. אנחנו התחלנו מעוספיה, ישנו בעוספיה בלילה.
עוספיא, נו. עוספיא, ישנו עליתם אצל... לשוגב, כאילו, ופה? אצל מנסור, דוקטור מנסור משהו. כן. יעקב. יעקב, לא יודע. עם כל הציוד שיש על האופניים, תשנו בכביש. מה? הנה חבורה של רוכבים, בייק פאקרים. אצלם אתכם לסרטון, אני עושה סרטון. יאללה, עוד 20. יאללה, עוד 30 עליות. כן, טייסת 9, כנף 11. כל השביל שרואים שם, הגענו בשביל, זה השביל נוף. רץ לפה לאורך, עושה סיבוב, עולה להנה. הנה ופה זה האנדרטה הזאתי. Don't you forget about me. Don't you. קח את המטלית. יש לי עוד מלא. איזה טיפוס, אה? טיפוס. משהו. בואי, אני אקח לך את האופניים, עוד מעט. בסדר, מפה אפשר לרכב לדעתי, איפה שהאופניים שלי. ציפור. צילום. הנה אחי. תראה לי, תן לי רגע את הבקבוק שלך. הנה, זה בקבוק טוב, ירון. אולטרה לייט, אלי. ירון, איפה אנחנו חותים את פשט רגל? ליד אחרי עוברים את דולב, עושים לופ שמאלי דולב, ואז קצת אחרי הצומת של התענכים, אנחנו... מתחת לגשר. כן. הנה ישר לפנים שם רואים את קיבוץ מגידו ברקע. אנחנו יורדים, לא, אני מדבר למצלמה, לא אלייך. לא נעצור פה לילך. נמצא מקום עם כיסאות. תצלם את זה, תלך. כן, לא, אני יורד למטה. אני אגב חטפתי סרפת ברגל. תיזהרי. רק לראות את הנחל. יופי, יואו, מה זה? רגע, אני אצלם את מה האריה. זה? מה זה הפרחים האלה? יענת הסגולית. יעני, יענת הסגולית. תראה איזה יופי. תראה את הקשת פה. באנו פה טייסים. גן עדן או לא גן עדן? על יד עמוק. תראי תסתכלי פה את זה, תראי. אני חייב לצלם את זה. מה שאפשר לראות כאן זה... מלפלט. מה שאפשר לראות כאן זה 3 הולכי בתל. סיכרנו את ירון. כל דבר שפתאום הוא היה אומר איזה משהו, ואז הוא היה יודע עליו. תיקח אותו, כן, ברור. בוא נצטרף גם יחד. לא יודע. מה, אם הם פה לא נקיים, מה שם? רגע, אנחנו לא טובים, לא בסדר. תגיד לטל שצריך לחזור. רגע, לילכי. טיפוס. רגע, רגע. איזה מזל ששמת את המצלמה אחורה, אני לא מאמין.
חברים, מקווה שאני רואה שכולכם במצב רוח טוב. טוב, מה שקורה כרגע, אנחנו יוצאים מכאן, אנחנו יורדים את שער שווייץ, ירידה מהממת, במגמת ירידה עד לירדנית, המקום שבו ישו טבל, לפי הנצרות. וההמשך המסלול שלנו זה בעצם להקיף את הכנרת ממזרח למערב, מדרום. לא יודע אם רואים פה במצלמה, אבל אני מנסה להראות פה את טייבריוס. קשה בתמונה להראות מה אתה רואה פה. אתה מסתכל בתמונות, אתה לא רואה את זה. כן, אי אפשר. תסתכלי תראי איך אני עושה. את צער השתיקה, את נוף האלם ששרפנו אז מפחד. הלא אמרת אליי, העיר כל כך ריקה. הלא אמרת אליי, לשתוק מעט ביחד. לא, זה גבוה. יש קטעי חופשי. אין קדם, אני הייתי שם. אין קדם זה לא ליד ים המלח? ליד ים המלח. אני אביא לך, תשבי פה. לילך. איפה אתה? אני אביא. מטבריה. כמה זמן נסיעה זה? 40. פה יש בור. 40 דקות, הספיק לנו. תשבי. בול. לילך, את נשענת עליי, זה לא פייר, לילך. מה כן? זה היה התנאי של ירון. נוזל תמיד ירצה להיות במצבו הטבעי. תראה. אני חושב שיש את החוק של האנטרופיה, אני לא יודע אם זה הראשון או השני. זה השני. אתם ילדים בהשכלה של כיתה ג', זה אוסמוזה, זה השכונה שלנו. וואלה. כן. אתם יודעים שאני בטכניון למדתי תואר, והיה כימיה בסמסטר שני או שלישי, וזה לא כזה קשה, אבל לא, ננעלתי על זה שאני לא יודע כימיה, כי בבית ספר לא אהבתי את זה, ונכשלתי. ושמרתי את זה לסמסטר האחרון, המבחן האחרון. זאת אומרת, אני זוכר שבאתי לבניין של כימיה, בצהריים, הסתכלתי ברשימת תעודת זהות, כמו רובוט, לא מעניין אותי כלום, מספרים, ראיתי 78 והבנתי שסיימתי תואר ראשון. 78? כן. זה 20 נקודות. הבנתי שזה נגמר. אפשר להגיד שזה גולת כותרת, לא? זה גולה בעיקר. קצת מפצה על היום הקשה הזה, לא לילכי? כן, נשטוף את הידיים רגע. זה אברהם, איך קוראים לו? הזמר. פריש. אברהם פריש עם חנן בן ארי? כן, כן. יש מצב. שר טוב אברהם פריש.